המחזור ה-24 בספרד יוצא לו הדרך. רגע משעשע מאוד התרחש בשישי האחרון לפני פתיחת המחצית השנייה בין קאדיס לריאל בטיס, כאשר שחקנה של קאדיס רוברטו נברו העניק רעיון לשדרית הקווים ולא שם לב שהמחצית כבר צריכה להתחיל. מי שכן שם לב לסיטואציה הוא מאמנו של נברו, שפשוט הגיע ודחף את השחקן לתוך המגרש. יש לציין שהשדרית ושאר השחקנים נראו מאוד משועשעים מהאירוע, ולמרות הניסיון של המאמן להכניס את שחקניו למגרש, בסיום בטיס מנצחת 2-0. אפשרות להוציא עוד גול, פורנלס מקבל את זה, פורנלס עם ההטייה והביתה לשם! 22 שניות!